אל הרומים י"ב. ובכן, אחי, בגלל רחמי אלוהים אני מבקש מכם שתמסרו את גופכם קורבן חי, קדוש ורצוי לאלוהים. כך תעבדוהו עבודה שבלב. ואל תדמו לעולם הזה, כי אם השתנו על ידי התחדשות הדעת, כדי שתבחינו מהו רצון אלוהים, מהו הטוב והרצוי והמושלם בעיניו. על סמך החסד אשר ניתן לי, הרי אני אומר לכל אחד מכם, איש אל יחשוב את עצמו ליותר משראוי לו לחשוב, אלא יהיה צנוע בהערכתו, כמידת האמונה שהעניק לו אלוהים. כשם שבגוף אחד יש לנו איברים רבים, ולא לכל האיברים אותו תפקיד, כך אנחנו הרבים מהווים גוף אחד במשיח, וכל אחד איבר לחברו. ויש לנו מתנות שונות, לפי החסד הניתן לנו. אם נבואה, הרי היא כמידת האמונה. אם לישרות, ישרת. אם הוא מורה, ילמד. מי שמתנתו העידוד, יעודד. הנותן ייתן בתום לב. המנהיג ימלא את תפקידו בשקידה, והגומל חסד יעשה זאת במאור פנים. תהא אהבתכם ללא העמדת פנים. שנאו את הרע ודבקו בטוב. אהבו איש את רעהו באהבת אחים כנה. הקדימו לנהוג כבוד איש ברעהו. שקדו ואל תתעצלו. היו נלהבי רוח ושרתו את האדון. גילו בתקווה. היו סבלנים בצרה. התמידו בתפילה. תנו את חלקכם לצורכי הקדושים ושאפו להכניס אורחים. ברכו את רודפיכם, ברכו ואל תקללו. שמחו עם השמחים ובכו עם הבוכים. היו תמימי דעים זה עם זה. אל תהלכו בגדולות ואל תיבדלו מאנשים פשוטים. אל תהיו חכמים בעיניכם. אל תשלמו לאיש רעה תחת רעה. בקשו את הטוב בעיני כל בני אדם. עד כמה שהדבר בידיכם, חיו בשלום עם כל אדם. יקיריי, אל תתנקמו, אלא הניחו לזעם. כי כתוב, לי נקם ושילם, אמר אדוני. אבל, אם רעב שונאך, האכילהו לחם, ואם צמא, אשקהו מים, כי גחלים אתה חוטא על ראשו. אל תניח לרע להתגבר עליך, אלא התגבר על הרע בטוב.